קורה שאתה מדבר עם אשתך והיא לא מבינה מה אתה רוצה ממנה, קורה בטח שאת מדברת עם בעלך והוא לא מבין מה את רוצה, זה נורא מתסכל, את מדברת ומדברת בעברית ועברית תקנית והגבר פשוט לא מבין אותך ואת שואלת את עצמך, אני לא מבינה, לא דיברתי איתך בעברית, לא הסברתי לך מה אני רוצה, הוא לא מבין או אתה מדבר איתה והיא לא מבינה מה אתה רוצה ממנה, אתם יודעים מה קורה, זה פשוט קצר בתקשורת אישה משדרת בגל אחד, הגבר משדר בגל אחר, ואנחנו שואלים, האם ניתן לתקן את הקצרים בתקשורת? איך בונים תקשורת? איך בונים שיחה נעימה? איך נבין אחד את השני ואיך נרגיש האחד את השני? על כך אני רוצה להזמין אתכם להרצאה בנושא של תקשורת בזוגיות. נשמח לראותכם.